באים, הנה ימים באים נאום השם. הנביא אומר, הנה ימים באים נאום השם. Days are coming, the prophet says. Days are coming, days are coming, days are coming. There will be hunger in the world. There will be hunger in the world. But the hunger will not be for bread, and the thirst will not be for water. וישלחתי רוב בארץ, לא ירוב ללחם ולא יצומו למים. The hunger will not be for bread, and the thirst will not be for water, but to hear the word, כי אם לשמוע את דברי השם. הנה ימים באים נאום אשר השלחתי רוב בארץ, לא ירוב ללחם ולא יצומו למים. הנה ימים באים נאום אשר השלחתי רוב בארץ, לא ירוב ללחם ולא יצומו. ולא יצומו למים, כי אם לשמוע את דברי השם. לא ירוב ללחם ולא יצומו למים, כי אם לשמוע את דברי השם. לא ירוב ללחם ולא יצומו למים, כי אם לשמוע דברי השם. לא ירוב ללחם ולא יצומו למים, כי אם לשמוע דברי השם. הנה ימים באים נאום השם, והשלחתי רוב בארץ, לא ירוב ללחם ולא יצומו